ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אנחנו בראשית גם כן נברך כנהוג את בעלי הברכה השנתית, ניסים כהן, מאיר כהן, מיכאל כהן, יצחק כהן, צבי כהן, יוסף שמידה, מרדכי שבת, יחזקאל שמעון, מרכז בולון, חיה ברג'ל ושלום עמר ועמי חדד, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, בכל אשר יפנו ישכילו, בכל אשר יעשו יצליחו, יזכו לרוות נחת מכל יוצא חלציהם, בטוב ובנעימים, יזכו בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה. אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא בראשית, הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד עצום, מתחילים את התורה. חשבתי בדרך רמז, ואולי אמרתי את זה בשנים שעברו, שאחד מהחסדים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, שאת ספר בראשית אנחנו מתחילים בסוף חודש תשרי, ולא בהתחלה. וזה ללמד מוסר שאף פעם לא מאוחר. יש את תחילת השנה, יש איזו התחדשות מיוחדת, מתחיל ראש השנה, א' בתשרי, אז טוב, יש איזו התחדשות כזאת. אבל יש פעמים שהאדם הוא מפספס את ההתחלה. הוא לא אוחז. עוברים עליו 5 ימים, 7, 10 ימים, 20 יום. יותר מ-20 יום עברו כבר, רוב החודש עבר, ופתאום הוא ייזכר, אוי, טוב, תנה מה פספסתי. טוב, אני אחכה עכשיו לשנה הבאה. באו חזל ותקנו, אדוני, לא פספסת. 3 שבועות מחודש מתחילת השנה עברו, עדיין אתה יכול להתחיל. הנה, עכשיו תתחיל, בראשית. הנה, עכשיו אנחנו מתחילים את 5 חומשי תורה בראשית. וגם מי שלא היה כל כך מקפיד, על 2 מקרא ו1 תרגום, הנה, יש לך עכשיו אפשרות שוב פעם להקפיד. על 2 מקרא ו1 תרגום, מעריכין לו ימיו ושנותיו. מראה אומרת, כל המשלים פרשיותם עם הציבור, מעריכין לו ימיו ושנותיו. היום היה היורצייט של החתם סופר, אז לפני שנתחיל, אז נאמר דבר בשמו. החתם סופר מסמיך מה שכתוב לעיני כל ישראל, בסוף פרשת וזאת הברכה, לעיני כל ישראל, והתורה מתחילה בראשית ברא אלוהים. אז הוא אומר, למה באמת התורה כתבה בראשית ברא אלוקים ולא אלוקים ברא בראשית? כמו שהגמרא במסכת מגילה מספרת שבזמן תלמי המלך אז רצה שיבואו ויפרשו לו את התורה, שיתרגמו לו את התורה ליוונית. אז הוא לקח 70 חכמים מחכמי ישראל והכניס כל אחד בחדר בפני עצמו, שלא תהיה תקשורת בין אחד לשני. וכולם כתבו אלוקים ברא בראשית. כולם, כל החכמים האלה, זה רוח השם דיבר בם. אז אם ככה, אז למה באמת התורה כתבה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? אומר החתם סופר, הגמרא אומרת במסכת חולין, חביבים ישראל יותר ממלאכי השרת. ישראל, יש להם רשות להזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא אחרי 2 מילים. אנחנו אומרים, שמע ישראל, השם אלוקנו השם אחד. שמע ישראל, המילה השלישית זה כבר שם השם. אבל מלאכי השרת, הם אומרים, קדוש, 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 השם צבאות. רק אחרי 3 מילים יש להם רשות להזכיר את שם השם. אז אנחנו חביבים יותר מהם. אז הוא אומר, וזה מה שהתורה גם כן רמזה לנו כאן בתחילת התורה. אתה לא יכול להגיד אלוקים ברא בראשית. אתה ישראל, אתה לא יכול לפתוח את הפה לפני, כבר על המילה הראשונה להזכיר את שם השם, אתה צריך להגיד קודם כל בראשית ברא, ואז המילה השלישית תהיה אלוקים. אז הוא אומר, בשביל זה רמזה התורה, היא כותבת לעיני כל ישראל, לעיני כל ישראל, כל ישראל, אז הם יכולים להגיד גם כן בראשית ברא, ואחרי 2 מילים להזכיר את שם השם. אבל זה זכות שרק לעם ישראל יש, למלאכי השרת, הם יצטרכו לחכות עוד מילה, רק במילה השלישית להזכיר את שם השם. כך אומר החתם סופר. אבל בדרך רמז אומרים, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בראשית ברא אלוקים. אדם צריך לדעת בכל דבר ודבר, על ההתחלה ברא אלוקים. וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. אם אדם רואה בכל דבר ודבר, וירא אלוקים את כל אשר עשה. הוא רואה שכל מה שנעשה פה זה רק אלוקים. זה לא אני עשיתי, זה לא הוא עשה. אין דבר שנעשה מאליו. ואתה רואה בכל דבר שאלוקים עשה, אז כשאתה רואה את זה, אז באמת אתה תסתכל, תתבונן, תראה והנה טוב מאוד. אפשר להוסיף עוד. וירא אלוקים, אלוקים זו מידת הדין. הרבה פעמים נראה לנו דבר שנעשה כמידת הדין. אבל זה כשאנחנו רואים רק חצי תמונה.
אבל אם אתה רואה וירא אלוקים, אמנם זה מידת הדין, אבל תראה את כל אשר עשה, תראה את התמונה בשלמותה, אז גם שבעיניים שלנו זה נראה כמידת הדין, אבל תראה כבר שזה והנה טוב מאוד. אבל זה כשיודעים בהתחלה שבראשית, הראשית שלנו זה שבראשית ברא אלוקים, שהכל נעשה, הקדוש ברוך הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. ביום שני אנחנו אומרים בשיר של יום, דימינו אלוהים חסדך בקרב היכליך. שם רש"י מפרש, דימינו אלוהים חסדך, דימינו אלוהים חסדך, דימינו מלשון קיווינו, אנחנו כבר רוצים לראות, המתנה, דימינו אלוהים חסדך. אבל בדרך רמז, אומר הדגל מחנה אפרים, דימינו אלוהים. אנחנו מדמיינים שזה אלוקים, שזאת מידת הדין. דימינו אלוהים. אבל באמת, חסדך בקרב היכליך. כשבן אדם נכנס להיכלו של השם, אז הוא רואה שזה חסד עצום. הוא אומר, אני עד עכשיו חשבתי שזה מידת הדין, שזה גזרות קשות, והשם ישמור. דימינו אלוקים, זה רק דמיונות שזאת מידת הדין. באמת אלוקים, חסדך בקרב היכליך, יש בזה הרבה חסד עצום. היה לפני 200 שנה בערך, אולי קצת יותר, היה בעל ההפלאה, היה רבו של החתם סופר. החתם סופר מזכיר אותו הרבה. מורי בעל ההפלאה. ההפלאה, ראשי תיבות, הרב פנחס לוי איש הורוויץ. הוא היה אח של רבי שמלקה מניק של בורג, בעל ההפלאה ורבי שמלקה, ושניהם היו תלמידים של המגיד ממזריץ'. אז בעל ההפלאה בזמנו, הוא היה חי בדוחק עצום, היה רב באיזו עיירה קטנה, ובזמנו נתנו איזה גט, אחד מרבני הערים, מהעיירות הקטנות, היה צריך לסדר גט, סידר גט ונתן אותו, וכשהגט הגיע אחר כך לפרנקפורט, האישה כנראה הגיעה לפרנקפורט ורצתה להינשא, אמרו לה תראי לנו את הגט, היא נתנה את הגט, ואז היה שם הרב, רבי אביש, ככה קראו לו, רבי אביש מפרנקפורט, היה תלמיד חכם גדול, והוא פסל את הגט. ואז נוצר פולמוס, הוא החזיר את הגט, היה סיפור שלם על הגט הזה, והתאום, לא התאום כל העיר, כל הגולה הייתה כמדורת אש. הללו, אלו מכשירים, אלו פוסלים, זה ממש, לתת גט מחדש, אז אתה מוציא לעז על הגט הראשון, שכאילו שהבית דין הראשון לא עשה טוב, אז יש פעמים שלא נותנים, בקיצור זה פרשייה שלמה הייתה. והתגלגלו הדברים, בעל ההפלאה, בעל ההפלאה היה בעיירה קטנה, והוא לקח את הסוגיה הזאת לידיים, התבונן, והוא חשב לא כמו רבי אביש, הגט כשר, ככה הוא חשב. ישב וכתב פסק ארוך, ובזמנם לכתוב, היה צריך לקחת את הקולמוס, עם הדיו, יושב וכותב, כתב דף, אתה צריך להניח אותו שהדיו יתייבש, כתב עוד דף, ושם את זה ככה לידו, שהתייבש, כתב כמה עמודים, ועשה מערכה שלמה. כשכתב את העמוד האחרון, אז הוא לא שם לב, הזיז את הדיו, וכל הדיו נשפח על הנייר שם, נמרח לו, וכשהוא ראה ככה, אז הוא אמר, זה כנראה סימן משמיים, לא רוצים שאני אכנס לסוגיה הזאת. אז הוא לקח את מה שנשאר, גנז את כל הדפים, וזהו, השאיר אותם ככה. עברו שנים, ורבי אביש מפרנקפורט, הרב שם נפטר, וישבו שם הפרנסים של הקהילה לבדוק מי ימלא את מקומו. העיר גדולה לאלוקים, צריך תלמיד חכם משכמו ומעלה שיבוא פה. אז כשהתכנסו הפרנסים של הקהילה, הם אמרו, תנאי ראשון, אנחנו נאמנה פה רב לעיירה רק אחד שלא סתר את הדברים של הרב הקודם, של רבי אביש מפרנקפורט. אם הוא לפני כן בסוגיה הזאת של הגט, התנגד והוא הכשיר, אל תקבלו אותו בכלל, אל תציבו אותו כמועמד. טוב, אז הרבה מועמדים מראש כבר ירדו. הגיע השם של בעל ההפלאה, אז הוא מצד עצמו, תלמיד חכם, הוא מתאים, אבל בודקים רגע, הוא אז נתן לו לזה, הוא חלק עליו או לא חלק? לא הגיב, הוא לא אמר שום דבר. טוב, הוא לא אמר, יאללה, לכו תקבלו אותו. ואז קיבלו אותו בכבוד גדול, ואז היה כמה שנים טובות, קיבלו אותו, אז כבר שילמו לו מקופת הקהילה, שם ואז. ואז הוא הבין למפרע על כל מה שהדיו נמרח לו, והוא ישב על זה שעות, כתב, אבל הקדוש ברוך הוא כבר קורא הדורות מראש, כבר הכין לך, אדוני עוד כמה שנים תצטרך להיות שמה,
והם לא יקבלו אותך אם אתה תחלוק עכשיו על רבי איש הזה. אז בואו נמרח לך את הדיו, שווה משית שימרח הדיו, שאחר כך לאורך ימים ושנים. אבל באותו רגע הבן אדם לא מבין, אבל זה אם האדם יודע, וירא אלוקים את כל אשר עשה, תראה שזה לא רק מידת הדין עכשיו, זה הכל, והנה טוב מאוד. היה, על אריסטו כולם שמעו. אריסטו היה אחד מהפילוסופים, שגם הרמב״ם מביא אותו. היה בזמנו עוד פילוסוף אחד, שהרקילוטוס. והפילוסוף הזה, הוא הרבה פעמים היה מתווכח עם אריסטו. אריסטו אחז שכל דבר אני צריך להבין. כל זה אני צריך לנתח, ויש לי את התיאוריה שלי, וככה אני מבין. אין מצב כזה שאני לא אבין, אני צריך להבין כל דבר. הוא השני היה חולק עליו, לזה היו תלמידים, לזה היו תלמידים, כל אחד עם התורה שלו, כל אחד עם ה... והיא היום, אריסטו יצא לטייל ליד שפת הים, יושב שם, הולך עם התלמידים שלו, ומרחוק, הוא רואה שזה, שזה מישהו מוזר מאוד, נכנס ככה לשפת הים, הולך למים הרדודים, יוצא החוצה, שופך מים, ככה, הולך, חוזר, הולך, חוזר, עושה ככה. אז הוא יתקרב עם התלמידים שלו, אז הוא לא מבין מה, הוא רואה את הפילוסוף, הכל השכנגדו, זה שהוא תמיד מתווכח איתו, שהוא הולך עם קערה, יש גומה של, הוא חפר שם בשפת הים, והוא לוקח מים מהים, שופך שם, וחוזר חלילה, רץ. הוא מסתכל עליו כמה דקות, הוא פילוסוף, חכם גדול, מסתכל, מסתכל, מסתכל. מנסה להבין מה הוא עושה, מה הוא הולך לעשות. הוא לא מבין. אז טוב, נמאס לו כבר לחכות שם, אז הוא שואל אותו, ווסידוס, טוב, אז עוד לא המציאו את היידיש, אבל הוא שואל אותו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? תגיד לי, מה אתה... אז הוא אומר לו, באמת, מה, אתה לא מבין? אני הולך עכשיו לרוקב את האוקיינוס. הרגע שאני חפרתי שם הגומה, ועכשיו אני עם הדלי הזה שיש לי, אני כל פעם מוציא ושופך שם הגומה, מוציא ושופך שם הגומה. אז הוא התחיל לצחוק. אמר לי, אם עד היום חשבתי שאתה חכם, היום אני מבין שאתה אפילו רבע מזה לא. מה אתה עושה? נו, באמת. אז הוא אמר לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אתה מבין שאת האוקיינוס אי אפשר למלא בתוך גומה כזאת קטנה? זאת אומרת שחור כזה קטן לא יכול להכיל אוקיינוס מלא. כל היקום נברא בחוכמה כל כך מלאה. איך יכול מוח כזה קטן להכיל את כל החוכמה הגדולה הזאת? אתה חושב שכל דבר ודבר אפשר להכניס לתוך הקופסה הקטנה הזאת? אתה מוכרח לומר שאין אפשרות ויש דברים שלא נכנסים בקופסה הזאת. זה גם גוי יכל להבין. אם גוי מבין את זה, אנחנו על אחת כמה וכמה. יש דברים שהם נשגבים מבינתנו, יש דברים שאנחנו לא מבינים, הקופסה קטנה והחוכמה גדולה, מרבו מעשיך השם. אבל זה יסוד היסודות שאנחנו צריכים לדעת, זה הבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי בראשית, רש"י מביא מיד, בראשית ברא, בשביל התורה שנקראת ראשית, ובשביל ישראל שנקראו ראשית תבואתו. הכל נעשה בשבילנו. בהמשך הפרשה יש את המעשה עם האדם, שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם לא לאכול מעץ הדעת, והאדם אכל, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, למה עשית? ויאמר האדם, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ ואוכל, מן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? אז מה באמת, מה באמת התשובה הזאת שהקדוש האדם אומר לקדוש ברוך הוא? ויאמר האדם, האישה אשר נתת עמדי. יופי, חזק וברוך. כולם שואל, דברי הרב ודברי התלמיד, למי צריך לשמוע, לרב או לתלמיד? לרב. מה אתה אומר לי, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ? יופי, חזק, זו התשובה הזאת. אז איזה מישהו אמר, כאן אין עזרת נשים, אז אפשר לומר את זה. איזה מישהו אמר ככה, בדרך הלצה. מה הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון? אם אתה תאכל, מה העונה שלך? אבל כי ביום אכולך ממנו, מות תמות. כתוב, מוצא אני מר ממוות את האישה. זאת אומרת, אם זה אישה רעה, אז זה יותר קשה מאשר המוות. אז אדם הראשון אומר לקדוש ברוך הוא, היא נתנה לי מן העץ. זאת אומרת שהיא לא אישה טובה, היא אישה רעה. עדיף למות, זה... העונש. אתה נותן לי כאן שתי אופציות.
איזה שני העונשים למחור? העונש הקשה או העונש הזה? להגיד לך תשובה? כן, היא נתנה לי מנה אצבע אוכל. ויומר, ויומר השם לאישה, מה זאת עשית? ותאמר האישה, נחש אישייה אני ואוכל. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה, על גחונך תלך. ארור אתה מכל החיה, מכל הבהמה ומכל חיית השדה. מה זה מכל הבהמה ומכל חיית השדה? כתוב שהקדוש ברוך הוא ברך, כך הרש"י מביא, שהקדוש ברוך הוא ברך את האדם, אבל הוא לא ברך את החיות והעופות. למה הקדוש ברוך הוא לא ברך את החיות והעופות? לפי שעתיד לקלל את הנחש, אז הוא צריך להגיד... אבל פה מילו מילו את הארץ. הנה ואף, ויברך אותם אלוהים למור פרו ורבו. אומר רש"י, לפי שמחסרים אותם וצדים מהם ואוכלים אותם, הוצרכו לברכה. זה הדגים. זה הדגים. ואף החיות הוצרכו לברכה, אלא מפני הנחש שעתיד לכללה, לכך לא ברכן, כדי שהוא לא יהיה בכלל הברכה. עכשיו, ביום החמישי, אז החיות, הבהמות, שומעות שלא עשו להם מי שברך, אין? למה לא עשו לנו מי שברך? הם לא יודעות את כל מה שיהיה. אז הם נשארו בסימן שאלה אחד גדול. אחרי שהם ראו שהנחש קיבל את מי שקיל על זה, שהקדוש ברוך הוא קילל אותו ואמר לו על גחונך תלך, אז הם הבינו למפרע שכל מה שהם לא קיבלו את מי שברך זה רק בגלל שהנחש לא יהיה בכלל הברכה. אז הם אומרים לו, אז בגללך לא קיבלנו מי שברך מהקדוש ברוך הוא. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא לנחש, עכשיו תדע לך שארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה. כל הבהמות והחיות יקללו אותך, בגללך לא בירכו אותנו. אז ארור אתה, מי אומר ארור אתה? כל הבהמה וכל חיית השדה, בגללך לא בירכו אותנו. ועל גחונך תלך, ועפר תאכל כל ימי חייך, על גחונך, כי הגמרא אומרת שהשקר אין לו רגליים. אז הוא גם כן קטצו לו את הרגליים, ואיבה שיט בינך ובין האישה, הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו עקב. הוא ישופך ראש. האדם יכול, האדם, עיקר הכוח של האדם, זה שהוא ישופך ראש. האדם תמיד יכול, כתוב, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. האדם תמיד, יש לו אפשרות להתחיל מחדש. האדם, גם אם יעבור, מה שיעבור, אבל הוא יכול להתחיל מחדש. הנחש, איפה הוא תופס את האדם? הוא נחש עפר לחמו, מה העקיצה שלו, איפה הוא אומר? אז אדוני, זה עקב, זה כבר הסוף, זה מאוחר, זה לא בשבילך, אולי הנכדים שלך, עזוב אתה, זה לא בשבילך. הוא ישופך ראש, זה הקדוש ברוך הוא אומר לנחש, האדם, איפה הוא ינצח אותך? שהוא יגיד לך, אף פעם לא מאוחר, הוא ישופך ראש, אני מתחיל מעכשיו, אז עכשיו זה הראש, עכשיו זה ההתחלה שלי. הנחש איפה עוקץ את האדם? בזה שהוא אומר לו, לא אדוני, זה כבר מאוחר, זה לא בשבילך, זה אתה תשופנו עקב. אבל הניצחון של האדם שידע, תמיד יש התחלה. כתוב בתיקוני הזוהר, בראשית, בית ראשית. מה זה בית ראשית? יש מצב של ראשית בזמן שהאדם נולד. בזמן שהאדם נולד, אז זה ההתחלה שלו, התחלה של החיים. אבל יש מצב שהרמב״ם כותב, שבעל תשובה, שחזר בתשובה, כתינוק שנולד, וכקטן שנולד. כל אדם צריך לדעת, יש בית ראשית. יש מושג של ראשית, זמן שהאדם נולד. יש עוד מושג של ראשית, זמן שהאדם עכשיו, הנה עכשיו אדם אחרי יום הכיפורים, בן אדם חדש, הוא במצב של ראשית, הוא במצב של התחלה. וזה העיקר הכוח שלנו, שאנחנו יכולים לנצח את הנחש,
יכולים להתגבר על היצר שלנו, יכולים לעשות מעשים טובים בעיני השם, ונזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אבי חנניה מן הקשה עומד, צעק כדוש בכל לזכות את ישראל.